והוא ממשיך השואל, What I'm trying to say is, how do thoughts and desires create this world we live in? הוא מנסה להגיד, איך זה שמחשבות ורצונות יוצרים את העולם שאנחנו חיים בהם? It doesn't seem possible that all this that I see could be a manifestation of my hidden desires. זה לא יכול להיות אפשרי שכל מה שאני רואה זה בעצם התממשות, התגשמות של רצונות חבריים. הוא עונה לו, Imagine that a man has to catch a train at 3 AM. תדמיין שהאדם צריך לתפוס רכבת בשלוש. He goes to bed thinking, I have to wake up before that so I can catch the train. יש לי לקום לפני זה בשביל לתפוס את הרכבת. Then sometime during the night he has a dream in which he wakes up at 2:30 ואז באותו לילה יש לו חלום שהוא מתעורר ב-2:30 he remembers the train journey והוא נזכר ברכבת במסע של הרכבת gets out of bed goes to the station boards the train and takes his seat הוא יוצא מהמיטה הולך לתחנה boards the train boards the train and takes his seat ולוקח את מושבו then he thinks I got up early this morning I'm a bit sleepy I will lie down and have a nap ואז הוא חושב אני קמתי מוקדם בבוקר אני קצת ישנוני אני אשכב ואני ינוח He stretches himself out and goes to sleep. הוא נמתח והולך לישון. The next morning, he wakes up at 8 AM. לבוקר למחרת, הוא מתעורר ב-8 בבוקר. In his own bed at home, and realizes that he has missed his train. והוא נזכר שהוא בעצם פספס את הרכבת. His whole journey has just been a dream that had been provoked by the thought. והוא אומר, כל המסע שלו had been just a dream, היה רק חלום שהוא התעורר, provoked by a thought, על ידי רעיון. I must wake up before 3 AM. רק הרעיון הזה. The waking state, מצב הערות, which you take to be real, שאתה תופס כאמיתי, is just an unfolding dream, זה רק חלום שהוא unfolding, הוא בעצם נפתח או that has appeared to you שהופיע בשבילך and manifested in front of you והתממש לפניך on account of some hidden desire or fear כתוצאה מרצון חבוי או פחד your vasanas הרגלים sprout and expand miraculously הם בעצם הם נובטים ומתפשט expand באופן okay creating a whole waking dream world for you יוצרים בשבילך מצב ערות חלום בשבילך See it as a dream. תראה את זה כחלום. Recognize that it is just an expansion of your thoughts. תהיה מודע שזה רק התרחבות של המחשבות שלך. Believable dream is projected. בעצם חלום שהוא נראה אמיתי הוא מוקרן. If you hold onto the knowledge I am the self, אם תאחז בידע שאני הוא עצמי, you will know that the dreams are also the self. אתה תגיע לידיעה שהחלומות הם גם העצמי, and you won't get entangled in them. ואתה בעצם לא תהיה entangled, תקשר אליהם או תסתבך בהם. מה זה אומר? תתבסס בעצמי,
ואז אתה תראה שבעצם החלומות הם שהמחשבות הן רק חלומות, ואז אתה תחווה ותדע את עצמך, ואז בעצם לא תהיה מסובך עם החלימה מסובך עם והחלומות. החלימה עצמה. רגע. אז בעצם, שנייה. אז בעצם, כל מה שאני רואה זה הקרנה. כל העבודה שיש לעשות בעצם, כשאני נוכחת בעצמי, זה להתיר את המעורבות שלי בחלום הזה. כי אני לא מעורבת בכלל. נכון, עם המחשבות. אבל מה שאני רואה זה באמת עצמי. כי מנקודת המבט של עצמך, רק העצמי מודע לעצמו. מנקודת המבט של עצמך, העצמי רק מודע לעצמו. ואז הקרנה קורית בתוך העצמי, רק העצמי לא בעצם נקשר או מסתבך בתוך הקרנה. אין לו בעצם התקשרות או איזשהו דיאלוג או מערכת יחסים עם מה זאת המילה. אין מערכת יחסים בכלל. כמו מסך. כן. זה לא יכול לקרות אם אתה לא מתבסס בידיעה עצמית. כן? זה לא יבוא, זה לא יבוא מההבנה של בחלום. בגלל זה הוא ענה, הוא אמר, הוא דיבר, if you hold on to the knowledge, I am the self. כן? זה לא לחזור, אני עצמי. כן? The knowledge, I am the self, זה חוויה ישירה של עצמך. כן? You will know that the dreams are also the self. אתה תדע שהם לא נפרדים מהעצמי. And you won't get entangled in them. ואתה לא בעצם תסתבך בהם. כי לא יהיה שם מי שיסתבך. כל הזמן הייתי בדיאלוג פנימי, ושאלתי אותך גם בעבר, וזה עוד לא ישב לי, עוד לא ראיתי את זה ממש, אם אנחנו יוצרים את המציאות, או שאנחנו רק, כאילו, מה קודם למה? מחשבה למה שאני רואה בחוץ, או מה שאני רואה בחוץ, אני יכולה לקחת את זה רוורס לתוך, אוקיי, זה מה שאני חושבת. עכשיו זה מורא. אז יש עוד קטע, נקריא. אז יש פה שני ספרונים שהוא מדבר, אחד, אני אתחיל עם זה, The waking state is actually a dream. מצב עירות בעצם זה חלום. כן? והוא מתחיל את הספרון. הוא מתחיל, You are not who you think you are. אתה לא מה שאתה חושב שאתה. כן? עוד פעם, המחשבה חושבת שהיא גוף, היא חושבת שהיא אישיות, היא חושבת שהעולם הוא אמיתי. מי שאני לא חושב. יש מי שאני יודע את עצמו בעצמו. זה ידיעה עצמית. בגלל זה, בכל מיני כתבים, וזה know thyself. Know thyself זה דע את עצמך.
כן. הבסיס של הפילוסופיה היוונית. זה אומר לא אפילו תחווה את עצמך. דע את עצמך. כן? עכשיו, והוא ממשיך. You are not your body, אתה לא הגוף. Your mind, nor anything at all. או שום דבר בכלל. אתה לא הגוף, אתה לא התודעה, ושום דבר בכלל. All that you believe or perceive yourself to be is an illusion. כל מה שאתה מאמין או תופס את עצמך, זה אשליה. ואז הוא ממשיך. Leave the world alone. It has nothing to do with who you are. תעזוב את העולם בעצמו. It has nothing to do with who you are. אין לזה שום דבר עם מי שאתה. בעצם, דבר ראשון הוא אומר, אם לא תעזוב את האובייקט, המחשבה תהיה מסונכנת עם האובייקט, ואז אתה לא תראה אפילו שאתה מקרין את האובייקט. האובייקט יראה לגמרי אמיתי. מה זה אומר? כשאני לא רואה שהתודעה מקרינה את האובייקט, זה אומר, יש עכשיו מערכת יחסים בין אובייקט שקיים בפני עצמו, ואני שתופס אותו, וחושב עליו, ומגיב אליו. ואין את הזיהוי שאני בכלל מקרין אותו, ואני מתחיל להיות בתגובה למה שאני מקרין. לא לאובייקט בכלל. כן? ואז הוא ממשיך. The world is an appearance only. העולם הוא רק appearance, מופע בלבד. A mirage. Fata Morgana. A waking dream created by mind. בעצם מצב עירות שהוא נוצר על ידי התודעה. There is no time, no space, no birth, no death, no body, no mind. אין זמן, אין חלל, אין לידה, אין מוות, אין גוף, אין תודעה. בעצם הוא עבר תהליך של הבדלה. There is no good, no evil, no right, no wrong. אין טוב, אין רע, אין נכון או לא נכון. Nothing perceived or conceived is real. שום דבר שנתפס or conceived. מה זה conceived? שאתה מדמיין. אוקיי, is real. אז שום דבר שאתה תופס או project הוא אמיתי. והוא ממשיך. You're not the doer, אתה לא זה שעושה. There's no individual who chooses. אין ישות שבוחרת. Choice is illusory. בחירה היא אשליה. Free will is appearance only. בחירה חופשית זה רק מופע. There's nothing for you to decide. אין לך שום דבר מה להחליט. To improve or to do. לשפר או לעשות. Know this and be happy. תדע את זה ותהיה מאושר. רגע. אוקיי. אז נחזור אליה. אז פה בעצם הוא אמר לו, ברגע שהוא שאל אותו איך זה יכול להיות שהמחשבות ורצונות יוצרים את העולם.
שאנחנו חיים. ובעצם מה שהוא אמר לו זה הכל ההתניות. ההתניות של התודעה הם אלה שיוצרות. כן? כי מה זה התניה? היא מופיעה משינה עמוקה במצב עירות או במצב חלום, היא עולה. ואז ההתניה היא, אני חושב שאני גוף פיזי, וההתניה היא זה אני רוצה כל מיני דברים סביב החפצים של העולם, לכן אני מקרין את העולם. כן? אני מקרין אותו. יש מצב לנטרל את הרצון הזה? לא. אי אפשר. הוא תמיד ירד. לא. הוא עולה עד שהוא נשרף. לא, הוא נשרף, אין מי שמנטרל הוא נשרף במצב שבעצם שאתה נח בתוך עצמך, אז בעצם אז ההתניות מופיעות בשביל להישרף, לא יוצרים יותר התניות חדשות. אין, בעצם לא יוצרים אשליה של חלום מתמשך, את המשך החלום. אז השואל אומר לו, all is one may be the truth, but one can't treat everything in the world equally. הוא אומר, הכל אחד, may be the truth, יכול להיות האמת, but one can't treat everything in the world equally. רק אי אפשר להתייחס להכל באופן שווה. In daily life, one still has to discriminate and make distinctions. ביום יום יש למישהו לעשות, להבדיל ולעשות, make distinctions, הבחנות. אז הוא אומר, לא. Unelo, I once went for a walk near the housing board building. Ani pam alachti liad ze binyan. There was a sewage trench on one side of the building. Haya be'etzem gumcha shel biyuv b'tzad ha'mivneh. I could smell the stench of the sewage. יכלתי להריח את הריח של הביוב. Even though I was a long way away, למרות שהייתי רחוק מזה. I stayed away from it because I didn't want to be nauseated by the bad smell. נמנעתי מזה כי לא רציתי שיהיה לי בחילה מהריח החזק. In circumstances such as this, you don't say all is one. במצב הזה, אתה לא אומר הכל אחד. Everything is the self. And paddle through the sewage. ואתה בעצם, אתה לא אומר הכל אחד, הכל זה העצמי, ואתה חותר בתוך הביוב. The knowledge everything is the self may be there, but that doesn't mean that you have to put yourself in dangerous or health threatening places. זה אומר שזה לא אומר שהידע שהכל הוא העצמי יכול להיות שם, רק זה לא שם אותך, זה לא אומר שאתה תשים את ה-yourself, שזה את הגוף, במצב של סכנה או במצב ש בריאות, ישפיע על הבריאות. או when you have become one with the self, a great power takes you over and runs your life for you. הוא אומר, כשאתה אחד עם עצמך, כוח גדול לוקח אותך ובעצם מנהל את חייך בשבילך. למרות שמה שהוא מתאר פה זה לא מדויק. מה זה אומר? זה אומר, ברגע שבאמת התודעה שקועה בעצמך, הוא ישן גם לביוב וגם לריח וגם להכל.
רק מה, פה התודעה עדיין תופסת, אתה חווה את עצמך. התודעה תופסת את הריח, תופסת את הביוב, רק אתה חווה את עצמך. ואז במצב הזה, אתה בעצם התודעה לא תלך ותקפוץ לתוך הביוב. כן? כן, אבל הוא דיבר על כשאתה נח בעצמך, יש איזשהו כוח קוסמי שלוקח אותך. נכון. זאת אומרת, הכוח הקוסמי הזה לא ייתן לך להיכנס לביוב, כי זה משהו שהוא לא טוב לטובתך העליונה ביותר. אז מן הסתם לא תיכנס לביוב. כן. ואז הוא ממשיך. It looks after your body, it puts you in the right place at the right time. זה בעצם דואג לגוף ושם אותך במקום הנכון, בזמן הנכון. It makes you say the right things to the people you meet. זה גורם לך להגיד את הדברים הנכונים לאנשים שאתה פוגש. This power takes you over so completely. הכוח הזה לוקח אותך באופן כל כך מלא. You no longer have an ability to decide or discriminate. אין לך יותר את היכולת להחליט או להבדיל. זה בעצם מה שרוברט בעצם תיאר. כן, הוא אמר, you don't do, you don't decide, you don't discriminate, you're nothing at all. כן? The ego that thinks I must do this or I should not do that is no longer there. אני שחושב אני חייב לעשות את זה או אני לא, I should not do that, או אני לא אמור לעשות את זה, זה לא נמצא שם. The self simply animates you and makes you do all the things that need to be done. העצמי בעצם animates you. מה? הנפשה. כמו סרטים מצוינים. כן, and makes you do all the things that need to be done. רק זה לא the self. זה גם מעודד. זה הפרנה. זה הפרנה עושה את זה. היא אחראית על כל הפעולות, וגם יש לה זיכרון, אז היא רואה את האמת הכי גבוהה. ואז היא בעצם גורמת לכל הפעולות ולכל הדברים לקרות. הדברים פשוט קורים. הם גם קוראים לכולם כל רגע בחייהם. רק האגו בא ואומר, אני עושה, אני זה שחווה את זה, ואני גם זה שמחליט, ויש לי את הבחירה. רק אם מישהו מתבונן באמת לתוך עצמו, הוא רואה שהוא לא החליט איזה מחשבה מופיע, הוא לא יודע אפילו מה הפעולה הבאה, והכל קורה, כמו שהוא קורא, הוא רק מדמיין שהוא עשה את זה, וזה בזכותו. אז מתי אתה מתחיל לשים לב לזה? ככל שאתה פחות שם לב לפעולות ולדברים שקורים, אתה יותר מכונס ומכנס את תשומת הלב לתוך עצמך, בעצם הכל ממשיך לקרות, אם הוא קורה, ואז אתה שם לב שבכלל לא שמת לב למה שקרה. וזה אנשים חווים את זה בנהיגה, שהתודעה שלהם בורחת, ובעצם הם לא מבינים איך זה קורה, כי יש כוח אחר שמניע ומזיז את הדברים. ואז הוא אומר, אם אתה לא, if you are not in this state, then use your discrimination wisely. אם אתה לא במצב הזה, תשתמש בהבדלה באופן חכם. You can choose to sit in a flower garden. אתה יכול לבחור
לשבת ב גן פרחים. גן פרחים and enjoy the scent of the blooms, or you can go down to the trench I told you about and make yourself sick by inhaling the fumes there. או אתה יכול ללכת לביוב ולשום את הרעלים שם. So while you still have an ego and the power of discrimination that goes with it, והיכולת ההבדלה שהולך עם זה, use it to inhale the fragrance that you find in the presence of an enlightened being. בעצם תשאף את הריח שאתה מוצא בנוכחות של אדם שהוא מואר. If you spend time in the proximity of אדם שהוא חופשי, ניאני, his peace will sink into you to such an extent that you will find yourself in a state of peace. אתה בעצם השלווה בתוכו תשקע בכזה מצב שאתה תמצא את עצמך שאתה גם במצב של שלווה. If instead you choose to spend all your time with people whose minds are always full of bad thoughts, רק אם אתה תחליט במקום זה להשקיע את זמנך עם אנשים שהתודעה שלהם מלאה מחשבות רעות, their mental energy and vibrations will start to seep into you. הוויברציה שלהם האנרגיה המנטלית תתחיל seep into you, לחלחל לתוכך. בכל הכתבים, בכל המקומות, תמיד הם דיברו, be aware who you associate with. תהיה ער למה, לסביב מה you associate. יש אדם, סוואמג'י, אנלוגיה שהוא תיאר, הוא אומר, אם אתה לא שותה, מה אתה עושה בפאב? מה אתה עושה בפאב? אם תמשיך להיות בפאב, זה רק עניין של זמן, שפתאום תמצא את עצמך, שותה. אז תשים לב איפה אתה נמצא, וסביב מי אתה נמצא. אז הוא נתן את האנלוגיה הזאת מאוד, מאוד פשוטה. אני רואה את זה בגלל שאנחנו יצורים אנרגטיים ואנחנו בתדרים, אז אם אתה נמצא בתדר שהוא נמוך, אתה מתאזן עם התדר הזה. אני מוצא את זה במצב שאפילו אם אדם נמצא עם משהו מדמיין בן זוג או מישהו לידו, אז אני רואה את זה אפילו אנשים שהם ממש מתעוררים ועשו שינויים. ופתאום הם מכירים בן או בת זוג, והבן או בן זוג אוכלים בשר ולא מעניין אותם, והם בעצם מתאימים את עצמם לשם, כל הוויברציה שלהם במכה בום, יורדת, כל הרגישות נעלמת, והחלום פשום, מושך אותם החוצה. זה קורה כל כך מהר, שאם אין חדות, זהו, גמרנו. זה ממש, ממש אפשר לראות את זה. וזה גם באינטראקציה עם גוף כאב. מה זה אומר? יש אינטראקציה, שני אנשים, ואחד נוכח, ויש גוף כאב שמנסה לעורר את הגוף הכאב אצל האחר, הוא ינסה למשוך. אם זה יתעורר, בעצם זה מושך את התודעה למטה. מושך אותה למטה. ואז לדעת באיזה מצבים לחתוך את זה. זה כמו אם יש שם איזה קשר שהוא אנרגטי, חבל דבור, פשוט תלק לחתוך. עד שיותר לא יהיה יגררות.
ניסיתי את זה בעבר, זה לא עבד לי כל כך. מה? תוך מחבר הטבור. כי היה עוד איזו אמונה שחשבת שאת תשיגי שם משהו. בסדר, זה אומר, היה אז התמכרות לזה. התמכרות לגוף כאב, ממש. גם התודעה יכולה להיות יהירה ואומרת אין בעיה, אני יכולה גם וגם, אני יכולה גם לנוח במי ש לנוח בעצמי ואני גם יכולה להיות אקטיבית. מה שקורה לה זה, אם מסתכלים באנלוגיה, ברגע שקופצים לנהר אתה כבר, הזרם לוקח. אז תשים לב שיש נהר, ברגע שדרכת בו והוא לוקח אותך, זהו. הוא עכשיו, it will take its own course. זה אומר, החכם לא נכנס לתוך הנהר, הוא לא קופץ לתוכו. הוא יצא מהנהר, אמרנו, הוא נשאר על הגדה. הוא לא נכנס, כי הוא מבין שיש לו זרימה מסוימת, והיא יכולה לקחת אותך לתוך חלום. זה בדיוק קורה במחשבה אחת שמשהו שם תפס את תשומת לב ואופ, נכנסת ללוב והתעוררת פתאום כי היית בתוך חלום. אם לא, אז היא תראה להתחלה שזה מושך אותך ולא חתכת, אז כבר נכנסת לחלום. זה עוד יותר עדין. כזה מהר זה קורה. אז הוא דיבר על, תשים לב סביב מה אתה נמצא, ואם נסתכל על זה, זה the mind projects the world. So I project the world, אני מקרין, התודעה מקרינה את העולם, אני מקרין את העולם, לא מי שאני, המחשבה אני. ברגע שהיא מקרינה את העולם, היא מסונכנת עם מה שהיא מקרינה, אז לכאורה יש עולם. האובייקט נהפך להיות הסיבה ל-more projections, לעוד מחשבות. מה זה אומר? אני הסיבה במחשבה יוצא. האובייקט זה התוצאה. עכשיו משהו יתהפך בסדר. האובייקט נהפך להיות הסיבה, והמחשבות על האובייקט זה התוצאה. אז זה היה מחשבה, סיבה, אובייקט, תוצאה. האובייקט נהפך להיות הסיבה, והמחשבה נהפכה להיות התוצאה. זה אומר, אם מבינים את זה, ברגע שהתודעה היא עדיין בתנועה החוצה, עדיף לחשוף אותה למשהו שיחזיר אותה פנימה. משמע? לא לחשוף אותה למשהו שיחזיר אותה פנימה, לשאול את השאלות ולחזור על עצמך. שאם אני קורא משהו, אז אם אני אקרא איזה נובל, איך קוראים לזה? נובלה. נובלה? אני אכנס לתוך יצאתי, רק זה היציאה הכניס אותי לתוך חלום. רק אם אני אקרא מילים או כתבים, הכתבים בעצם יפנו את המבט של התודעה הפנימה, לא יכניס אותי לתוך חלום. כן? או אני אלך להיפגש עם מישהו ואנחנו נדבר על החלום. כן. אני אלך להיפגש עם מישהו אחר וכל מה שאני אדבר איתו יחזיר אותי חזרה פנימה לתוך עצמי. אז זה מאוד מהותי לשים לב לזה. היום חוויתי שאני מדברת עם אנשים והם מדברים ואני בתוך עצמי. עושה עבודה עם המילים שהם מוציאים מהפה. אז כל דבר בעצם, זה לא רק לקרוא כתבים. כל חפץ שבו. נכון.
זה כל עוד אין לך עניין. יכול לעבוד. כי אם יש לך עניין, משהו בחפץ, או מה שהחפץ משתף, זהו, גמרנו לתוכה. הרי, אם אין לי עניין בטלנובלה שאני קורא, אז אני אפנה את המבא. רק אם יש לי עניין, אני אכנס לתוך החלום, גמרנו. אותו דבר אם מישהו משתף אותי משהו. אם זה לא מעניין, אני בכלל אשאל שאלות בתוכי, ואני בכלל עזבתי אותו. אם זה מעניין אותי, אני נכנס לתוכו. אני בתוך החלום. בגלל זה... ואז בעצם צריך לתפוס את זה ולחזור לעצמך? גם כשזה מעניין אותך? כן, רק התודעה לא תעשה את זה אם היא רוצה. אם היא רוצה, היא מושקעת בזה. זה הווסנס. היא מושקעת. היא לא רוצה להפסיד את ההשקעה. לכן, גם בוויבקה וגם בכל, הוא מתחיל. מי זה? רוברט אדמס. Leave the world alone. It has nothing to do with who you are. בעצם מה הוא אמר? תעזוב את העולם, זה לא קשור למי שאתה. אז אתה רוצה לדעת את מי שאתה? אז מה אתה הולך לחפש את זה בעולם? לא תמצא את עצמך שם. רק אם מישהו חווה את מישהו, למשל, יש שם כל מיני סיפורים של אנשים שהתעוררו לחוויה של מישהו ולא היה להם את הידע ביחס לזה. זאת אומרת, אם מישהו חווה את עצמו, זה יכול לחשוף את זה שהמחשבות הן חלום? בטח. כן? בטח. גם כשיש שם משהו שהוא מתעניין בו? לא, לא יהיה עניין. אז לא יהיה עניין כבר, בעצם. אז כל זמן שיש עניין, זה ההרגלים, זה הווסנס. כן, זה ההרגלים. וגם מי שמתעורר, יש לו את ההרגלים. גם מי שמתעורר... עורר לעצמו, עדיין ההרגלים ממשיכים לעלות בשביל להישרף עכשיו. בשביל להישרף. בטח. כמה יש שם עוד בארסנל של ה... אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע. זה להסב את תשומת הלב מהנהר. כן, כי נהר בעצם זה מחשבות. כן. האוקיינוס זה הים. נער זה מחשבות והאוקיין עושה היה לא הבנתי דבר אחד כי זה מטאפורה הנער נראה כאילו נפרד מהאוקיינוס לזמן מה רק הכל זה מים הוא בא מהאוקיינוס לא, הוא בא מהאוקיינוס שום נער לא כל הנערות הולכים להם. הנער הוא מים לא מלוכים. כן. אז זה אף פעם לא בא. אבל הם מתלווים מהמים שהתעדו ל... כל הנערות הולכים אל הים. מה, להיכנס איתך לסיפור? מה?
עם השמש. מתוך האדמה. כן, חממת, המים התאדו, עולים, ואז נעים בעננים, ואז יש שלג, שלג, ואז משם זה המים זורמים חזרה לים. אז הנהר זה היה ים. והם בעצם לקחו שם וצורה ונראים נפרדים, רק זה מים, זה אותם מים. עדיין לא הבנתי למה הצביע המשפט, לא תפסתי. הנהר זה... זה המחשבות, את זה הבנתי. והים זה את, זה נראה כאילו יש נהר זורם בתוך הים. רק זה מים. הנהר מתמזג בעצם. לא, כאילו יש נהר, זה תרתי משמע מה שהתכוונתי. שיש ים, ונראה שיש נהר בתוך הים. זה רק זרימה של מחשבות. רק, ובגלל זה זה נראה נפרד, שונה. יש לו מהירות אחרת, יש לו אנרגיה אחרת. הוא יש לו רק שם וצורה. ולים אין שם ואין צורה. אז הים יכול לקבל כל שם וצורה, והוא נשאר ללא שם וללא צורה. אז זה כמו יש ים, ובתוכו זורם נהר, והנהר הזה לא נפרד מהים, והוא רק יש לו שם וצורה. וזה גם מה שהוא קודם הצביע. נכון, זה לא לוגי. הדוגמה היא לא לוגית. לא פשוט. מה, איך יהיה נהר בתוך הים? את נהר הירדן רואים בתוך הכנר, במקום שם. זרימה. גם את שפיכת הביוב רואים בתוך הים. כן, בתוך הים. זה מעניין. יש לו צבע ירוק. יש שם כדי חיים באוקיין. I tell you regularly, you are the self. אני אומר לך באופן regularly, שאתה עצמך. Everything is the self. הכל הוא עצמי. If this is not your experience, אם זה לא החוויה, pretending that all is one may get you into trouble. להעמיד פנים שהכל הוא אחד, יגרום לך בעיה. Advaita may be the ultimate experience. Advaita, the knowledge, absolute knowledge, הידע מוחלט, יכול להיות החוויה האולטימטיבית. But it is not something that still sees distinctions can practice. רק זה לא משהו שהתודעה שרואה distinctions. can practice. כי מה בעצם הוא אומר פה? תודה הוא ראה שניות דואליות הוא לא יכול לראות את הלוח בעצם זה מצביע ש אם אין את המעבר בין המחשבה לעצמך, אי אפשר בעצם ליישם את בלי זה. בלי החוויה אי אפשר להבין מה זה לא נשמעות. אי אפשר ליישם את זה. כי אין אפשרות למקד את תשומת הלב על עצמך, ואין לך את היכולת לחקור לתוך הטבע של עצמך. כי אתה לא חווה את עצמך. אתה רק נשאר בעולם של מחשבות. לכן גם אם תעשה חקירות ותבחן וכל עוד ולא תחווה את עצמך, לא יצאת מתוך האשליה. עוד פעם נחזור על זה? אין באמת שחרור אם לא חווים את מי שאתה. כי גם אם תבין
שזה לא אתה, ותעשה חקירות, ותראה שהמחשבות הן לא אמיתיות. כי אתה עדיין נשאר במחשבה בעצם. כן. מחשבה מנתחת מחשבה. אתה בתוך, עדיין לקוד בתוך החלום, לא יצאת ממנו בכלל. ולא זיהית שאתה מחוץ לחלום. מנתחת מחשבה אחרת, אז אתה עדיין באותו מקום. התודעה תישאר רק בהבנה, ולא תהיה שם החוויה. ואז בעצם, כשאין את החוויה, הידע הוא לא שימושי. אי אפשר ליישם אותו. ובלי החוויה אי אפשר להשתחרר. בביבקה הוא סוגר את זה בסלוקה השנייה, הוא אומר אין ליבריישן without identifying as that, בלי להזדהות עם עצמך כמי שאתה. גם אם תעשה יוגה ומנטרות וזה, וכל, הוא נותן את כל הדוגמאות, כי אז אתה כל הזמן בחוץ, כי אתה עדיין בתוך לקוד, לקוד והשתיים בחוץ. זה כל כך אורדינרי וכל כך לא אורדינרי. נכון. כי יכולים אנשים לדבר ממש, לדבר על התרגול וחקירה לתוך עצמך, וזה הדיבור הוא ריק. ריק, אין שם, נכון. כי זה לא בא מחוויה. זה כמו דיבור. אז איך, אם בעצם הממשות של אני זה בחוויה, למה זה כל כך מפחיד להגיע לשם? לתודעה. לתודעה. כי שם בעצם אין לה זכות קיום. אולי. אז אני ותוארת על כל כך הרבה דברים שהם נראים לך אמיתי, ממשים. זה כרוך בוויתור. ויתור זה לא כל כך נורא. כן, אבל זה ויתור כל זמן שמסתכלים מהמקום של התודעה, כי בעצם כשאנחנו בעצמי אין שם ויתור בכלל. לא, את אומרת למה אנחנו לא... אני עוד נשארתי עם השאלה ששאלת. למה תודעה כל כך מפחדת? אני מעידה על החוויה שלי. אני לא חושב שהתודעה מפחדת. שהיה לי המון פחד. אני לא יכולה לפחד. לשבת בעצמי. המון פחד. היא לא מפחדת לחוות את ה... לנוח בתוך מי שאני. מהדמיונות שלה שהיא מאמינה שהם אמיתיים. הרי פחד זה משהו דמיוני, לא? אז בלי לדמיין מה זה אומר, היא לא תפחד. בגלל שהיא לא יודעת מה זה אומר, אז בשביל לפחד היא חייבת לדמיין משהו. והיא מאמינה שמה שהיא מדמיינת זה הדבר. זה לא יכול להיות שהיא מפחדת, כי שום תודה לא מפחדת כל לילה לנוח בתוך המצב של שינה עמוקה. כן. אבל לא היה לי איזשהו רעיון שממנו אני מפחדת. כן, לא ראית. לא יכול להיות פחד בלי דמיון, נכון? כן, אבל לא דמיינתי משהו. אז איך היה פחד? זה מה שאני שואלת. כי זה היה קשור לאיזה דמיון. חיה, אחרת יכול להיות פחד בלי דמיון? לא. הרי הפחד נמצא איפה? לא, זה ברור לי, אני מנסה לאתר את המקום ש... כאילו כל הזמן ייצרתי עבודה בחוץ כדי לא לשבת עם עצמי.
שאני לא ידעתי מה זה לשבת עם עצמי, אם לא חוויתי את זה, אז לא ידעתי מה זה. אז בעצם מזה פחדתי, מחוסר הידיעה של מה שזה. מי פחד? התודעה פחדה, אני, מחשבה אני, פחדה כי היא דמיינה מה זה אומר לעצור. לא רק שהיא דמיינה מה זה אומר לעצור, היא דמיינה מה זה אומר אחרי שהיא יוצרת, מה ההשלכות של זה יהיו. כמו אם אני אנוח, אם התודעת אנוח בתוך עצמה, רק הרעיון שהיא צריכה לוותר מאוד מפחיד. כי אם אני אגיד לאדם תוותר, הוא יפחד. אם אני אקח לו את מה שיש לו, הוא יכעס. רק זה לא זה ולא זה, אין ויתור באמת. תודה היא לא אמיתית על מה היא מבטרת בדיוק, על משהו שהוא לא קיים. זה כמו המיראז' שזה התודעה, משכנעת את עצמה, אני הולכת לאבד פה את המים שישנה, אין מים. והיא אומרת, לא, אם אני ייעלם, והתעתוע ייגמר, כל המים פה יתעדו. היא מדברת לעצמה. ומי שאני בעצם זה האדמה מתחת שמכוסה. ואם ניקח מישהו עוד מהצד, הוא רואה שיש המים מרחוק. אז התודעה אומרת, אם אני ייעלם, לא יהיו גם מים. כי היא כל כך באשליה, היא מאמינה שמה שהיא מדמיינת זה אמיתי, כאילו יש המים. אין כלום. והאשליה הזאת מכסה על האדמה, ואז נראה כאילו יש שמיים גם. כי מה מכסה על האדמה? בשביל מה מסתיר לראות בפאטה מורגנה את האדמה? מים שלא קיימים. לכן אני לא רואה שהתודעה באמת מפחדת לנוח ולחזור לתוך העצמי. אני גם לא רואה שהתודעה מפחדת לאבד את החלום. היא פשוט לא רואה מספיק שזה חלום וזה לא אמיתי. ולכן היא מפחדת כי היא מאמינה עדיין שזה אמיתי, שיש שם משהו. אני לא רואה שהתודעה באמת מפחדת לאבד משהו שהוא לא אמיתי. היא פשוט לא רואה, לכן היא מפחדת. כי אנשים אומרים אני מפחד. זה ישר אני... בתוכי רואה, זה אומר אני לא רואה משהו. אני לא באמת רואה בבהירות שאני לא מאבד כלום, כי זה לא אמיתי מלכתחילה, אז מה איבדתי? איזה רעיון דמיוני שעדיין אני מאמין שהוא איפשהו, אני מאמין שהוא אמיתי. מזכיר לי, אתה זוכר שראינו את הסרט מטריקס, ויש מצב שאחד בוגד ומציעים לו לאכול סטייק, והוא אומר, אני יודע שזה דמיוני, אבל זה מאוד טעים. אתה זוכר את הסצנה הזאת? כן. אז, זאת אומרת, הוא מאמין שזה עדיין אמיתי. אבל הוא יודע, הוא אומר, אני זוכר שהוא אומר, אני יודע שזה חלום או שזה לא אמיתי, אבל זה כל כך טעים, זאת אומרת, כאילו, החלום עדיין, אפילו שאתה יודע שזה חלום, מושך. כי אתה לא רואה את ה... גמי. יכול להיות. לא יכול להיות. זה הסיבה היחידה, בגלל זה בביבקה, הוא מצביע, חייבים to see the defect by continuously observing them. Defects, למה אתם מתכוון defects? הפגם של החלום. חייבים. אחרת התודעה איכשהו עדיין מאופנטת מהרגל, והיא איכשהו עוד מאמינה שייצא לה משהו מהחלום. הוא לא אמיתי איך יצא משהו שם. כלום לא יצא חוץ מאות חלומות. וחלומות הם לא דבר, הם כל חלום. הוא לא ממשי איך יכול לצאת משם משהו. חוץ מאות חלומות. כי כל התרבות של הנוצרים מעודד חלומות, ואפילו יש...
בטלוויזיה, ברדיו, יש איזה ילד שאומר, בלי חלומות, מה נעשה? כאילו, זה כאילו המוטוס, כל התעשייה של הקולנוע, כל התעשייה עכשיו של משחקים, של וידאו, הכל זה חלומות, הכל זה פשוט להזין חלומות. אני מקרן את הכל. וגם ניסיון למכור לך את החלום. נכון. על זה מתבסס כל ה... כי אי אפשר למכור שום דבר חוץ מחלום. את האמת אי אפשר למכור בחלום. בסדר, אבל בשביל למכור צריך קונים. ויש. זה הכל הפוך. התודעה מדמיינת שזה מפחיד להתעורר מהחלום. רק היא לא שמה לב שכל פעם שהיא מתעוררת מהחלום מבלילה למצב ערות, תמיד היא שמחה שזה היה רק חלום. מה זה אומר? גם אם זה היה חלום מדהים, היא אומרת, הייתי רוצה שזה יהיה, שזה יהיה אמיתי. כי זה לא שווה שזה היה רק בחלום. זה אומר, היא שמחה שהיא תעוררה, רק עכשיו יש לה תקווה שזה יהיה בחלום הזה. כי היא אומרת, החלום הזה הוא אמיתי. כי מישהו נניח בחלום חולם שיש לו עם בן זוג ומדהים, וכשהיא מתעוררת מהחלום פתאום היא מבינה שהחלום היה מדהים, רק היא רוצה כזה חלום בחלום הזה במצב עירות. אחרת זה לא היה אחרת היא הייתה מסופקת, לא? היא הייתה אומרת, היה לי, זהו, מדהים, מספיק לי. רק זה לא. בגלל זה יצרה את התקווה. כן, לכן תקווה זה חסר תקווה. כי תקווה זה דמיוני. זה גם לעולם לא פוגש את המציאות, אז זה ממש הופלס. זה מחשבה. כי מה אני מקווה? שהחלום הבא יהיה יותר טוב. זה העניין שלנו. אני רואה ש... אין גם... אולי באיזה שלב מגיעים להבנה והראייה שגם חלום טוב הוא לא אמיתי, אז מה טוב בו? יש רק דבר אחד שהוא אמיתי, זה אני, זה עצמי. אז אנשים אומרים, כן, אני רוצה חלום טוב, בתוכי עולה, מה, אתה מסתפק בכל כך מעט? עוד פעם אתה מסתפק במשהו לא ממשי? זה כמו יגיד, יש לו שרשרת ברזל, ועכשיו הוא אומר, אני רוצה שרשרת יותר מדהימה. רק היא לא אמיתית, לא זה ולא זה. זה מה שאתה רוצה? זה אומר, אתה לא מבין מה ממשי. אתה מסתפק במאוד מעט, אתה לא מבין מה הדבר האמיתי פה. לכן, בתוכי בכלל לא מהדהד חלום טוב. כי זה לא אמיתי, אז מה זה משנה? איזה חלום זה? יש ברגע שאתה לא יודע שזה חלום לא אמיתי. יש איזה ריגוש. ואנשים מחפשים ריגושים. ריגוש זה רק מתח. בסדר. מרגישים, בסדר. מה זה אנחנו יודעים, מסכימים. אבל יש לו אפקט בבן אדם, והוא צמא לזה. גם לעלות על קיר כזה, או לעלות להימלאיה, זה סיכון. נכון. וזה ריגוש, וזה חלום, ואנשים... העניין הוא שככל שאתה מתבונן אפילו לכל הריגושים האלה וכל מיני חוויות, בתוכי מה שהתודעה רואה שזה ממש סתם, זה כלום. אני מסכים, אבל אני חושב שבן אדם בדרך כלל צריך לעשות תהליך.
עמוד, טוב, לא, לא מי שאני, אלא כמו שאתה אומר, עמוד, זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני חווה עכשיו. כן. שיש דברים שאני, אני ממשיך לעשות דברים שעשיתי פעם, אבל אני רואה אותם בפחות התלהבות. אני מחזיר התלהבות. חזרה, אני מחזיר חזרה לתודעה שיש, זה עדיין אחיזה, כי עדיין איפשהו היא מאמינה שזה האמת, כי אין מספיק אולי חוויה של מה שבאמת אמיתי. ואז מחפשים עוד, יש עוד איזה תקווה שאני אמצא את האמת בחלום. אין שם, עד שלא רואים את זה. ואז גם שרואים את זה, ההרגלים והסנות משחקות, רק אתה רואה שאין שם כלום. אין כלום. ולזה מצאתי שלתודה היא משום מה עדיין לפעמים עוד מתנגדת לזה. איפה שהיא רוצה, אין כלום בסדר, אני מבין, ובכל זאת, והיא עושה את זה. מחזיקה בשניהם, והיא חושבת שככה... כן, ככה, לא. לא להשתחרר, לנוח בתוך עצמי. כן? התודעה היא אשליה. זה שזה כל כך אוניברסלי, זאת אומרת, זה לא אני האחד חווה את כל הדברים האלה. זה אני האחד. בסדר. אבל זה כל כך משותף לכל כך הרבה. אני תופס את המשותף, אז זה רק אני. אין משותף, אז בואי את הסיפורים שהתודעה מספרת לעצמה. אני תופס את כולם. אני מקרין את כולם. אני חושב על כולם. אני חושב על עצמי. זה הכל אני. אין כולם. זה לא רק בגלל. אני לא מתכוונת לשם. אז מה? אני מתכוונת שהתחושה הזאת של תפיסת החפצים, העולם הדמיוני, ההיצמדות לחפצים וזה, זאת אומרת, זה בכל זאת לא רק, נכון, רק אני חשה את זה, אבל זה, אנחנו יושבים פה קבוצה, וכל לא, אחד מדמיין את הקבוצה. הנה. את באה מביא צידוק שאני בא ומחזיר, זה לא החוויה גם שלך. את לא חובה שום קבוצה, את חובה את השדה של הגוף הפיזי, ורק את... אני לא חובה, אבל אני שומעת. ושמיעה זה לא חוויה? לא, אני שומעת איך אנשים מדברים, ואני מתרגמת את זה בלי חוויה. ואז אני מבינה כאילו שגם מישהו אחר חווה כך. ככה את מדמיינת שיש מישהו אחר. אני מדמיינת, נכון. אז זה הכל עוד פעם את. אבל הדמיונות האלה, מה שאני רוצה להגיד, שזה חווה כולם, זאת אומרת, אני... זה רק אני. אז זה לא, אבל... אז זה... כי גם אם הוא כתב את הדברים האלה, הוא כתב אותם לא רק לאני אחד. אז למי עוד? הוא כתב אותם לכל אחד. שרוצה לחזור פנימה, להבין, לרכוש את הידע. כשהוא כותב ידע ואומר, אתה צריך לקבל ידע בשביל להבין, בשביל שיהיו לך את הכלים לחזרה לעצמך פנימה, אני הוא רואה כתב את זה לעצמו? הוא כתב את זה בחלום למישהו שמדמיין שהוא נפרד, שהוא חושב שיש אחרים, שיש חובקים. אז הוא כתב את זה למישהו אחר. אני לא חווה שיש מישהו אחר. ואני מדברת על ידע. כשיש ידע והוא נכתב, הוא לא נכתב רק בשביל... אני לא כתבתי את זה לעצמי. הוא כתב את זה לעצמו. אני מקרין את הכל. אז אני הכל. ואני תופס את הכל, ושום דבר מזה אפילו. היקום מתחיל בשבילי כשאני מתעורר. איזה מחשבות שיש לי זה העולם בשבילי. איזה חוויה שיש
בשדה של הגוף הפיזי, זה המציאות באותו רגע. זהו. אין, זה אני מבין. אין יותר מזה. זהו. וכל זה דמיוני. כשאני חווה את עצמי, רק עצמי לבדו קיים, הוא לא זז, הוא לא משתנה. אז איפה היקום ואיפה אחרים? אני הרי מדמיין אותם באותו רגע שאני חושב את זה. אבל כשאתה קורא, אתה לשם העניין, כן. קורא ידע כאן, כן. משתף. עם מי? משתף עם האנשים המדומיינים. אני, נכון, אני חולם. גם אם אני מפוקס עלייך, אני שוכח אולי שיש נכתב. מישהו אחר. למה הידע הזה נכתב? למה? כי ככה התודעה מאירה את עצמה מהחלום. אבל הוא נכתב לאחרים, הוא לא נכתב. זה נראה כאילו יש אחרים. אין לך הוכחה אפילו שיש אחרים, חוץ מלדמיין אותנו, לא? זאת לא השאלה שלנו. מה הסיבה שזה נכתב? כן. אם כל אחד כאילו תופס רק את... כי את אומרת זה בחוץ. זה בחוץ. זה בחוץ בכדי שזה אני אפנים את זה. לא. זה בחוץ? כן. בכדי שאני אתפוס את זה בעזרת החושים. איפה את תופסת את זה? בעזרת החושים. איפה? בחמש בתודעה. במחשבה אצלך. כן. אז זה בחוץ? בסדר, אבל זה נכתב במטרה. איפה? זה עד שאני לא אפנים שכל מה שאני חווה, מרגיש ומדמיין, זה הכל רק אני. אין אחר. גם לא רק שאין אחר, כשאני חושב על מישהו אחר הוא מתקיים, ואז כשאני לא חושב עליו הוא לא קיים, וגם כשיש אחר או משהו אז יש תחושה שיש אני. אבל כשמישהו כתב את זה, הוא אמר את הדברים האלה, הוא חשב, אז הוא דמיין, הוא חשב על אחרים. אנחנו מדברים ש... התודעה מדמיינת את הכל. מצב עירות, התודעה מדמיינת חפצים מחוץ אליה בגלל שחמשת החושים פתוחים. יש אחר גם בחלום? כשחולמי? לא, אני רוצה להגיע למשהו אחר. אני רוצה להגיע לזה שבכל זאת נניח מישהו אחר עשה בשבילנו את העבודה כאן. בכדי לעזור לנו על ידי אינטראקציה עם החומר הזה, יש בזה עזרה של להיכנס חזרה פנימה. אני חווה שזה לא מדויק. אני חווה שהתודעה בבורות היא נעזרת במשהו כי מדמיינת שהיא נפרדת ויש משהו מחוץ עליה. זה מה שהחוויה. אני לא חווה ש... אני גם חווה... שזה רק אני. אתה מתכוון להגיד, את זה הספר? אני זה הספר? כל היקום זה הספר. שנכתב. בעצם כל היקום זה הסיפור שהתודעה מספרת לעצמה. אני לא רואה את זה. זה מה שאני רואה וחווה. אין בכלל מופרדות בין הידע שאנחנו רק עכשיו... נגלה בפנינו למי שאנחנו. גם זה בתוכך. וגם זה בתוכי. זאת אומרת, ורק עכשיו התעוררתי אליו, רק עכשיו נחשפתי אליו. כי אני מדמיין ש... למה אני אומר נחשפתי אליו? כי אני אומר אני גוף, כן. ויש חפץ בחוץ. כן. אז אני אומר, זה בגלל זה. ואני אומר, לא. זה כבר קיים בתוכי. כן. זה בתוכי, זה... בתוכי. מה שבחוץ הוא בתוכי. הכל אני מקרין. אין... הכל אני מקרין. ואז מי שיגיד, טוב, זה סתם מילים. אז אם תיקח כדור ואתה נרדם, איך זה יכול להיות שכל מה שאתה מקרין,
נעלם. נראה לי אבל שהיא שאלה, ואני מדמיינת, לגבי הסיבה שזה נוצר בכלל. בחלום, חפץ כזה. בחלום נוצרים הרבה רעיונות ודמיונות. הספר הזה הוא לא שונה משום דבר אחר. הוא רק מפנה לתודעה, להביט פנימה, שהיא תורה לראות את התעתו. אבל הוא מפנה לשני. הוא לא מפנה לעצמו. אז למי הוא מפנה? לשני. בעיני מי? בעינייך. כן. אני אומר לך, שאני לא חווה את השני, אני רק חווה את עצמי. אבל כשהוא כתב את זה, הוא ניסה לתת את החוויה לשני. זה אני לא יכול לדעת. אין שני, איך הוא ינסה לתת למישהו משהו שאין? אז למה הוא כתב את זה? כי הוא ידע את הדברים. אולי, למה הוא היה צריך אולי הוא לא כתב את זה. אז הוא אמר את זה. גם, הוא שיתף שככל הוא ש... הוא שיתף. כן, הוא שיתף ש... שיתף. כן, מה זה אומר? שהיה עוד מישהו בשביל לשתף אותו. אתה לא, אתה לא... את מי אתה משתף? עצם המילה שיתוף. אני לא אומרת את זה בשביל... אני, זה הכל שאלות נכון. שמתעוררות אצלי. הרי התודעה גם משתפת את עצמה בלי שהיא מדברת עם אף אחד, לא? נכון. אז מה ידעתי? אבל כשאני רוצה לשתף רק את עצמי, אני לא כותבת. את כותבת? כותבים. אני לא מפרסמת את זה. אין לי רצון שאחרים יעשו עם זה משהו. וכאן יש כל הזמן איזה דיבור מאחור, שעם הידע זה בכל זאת איזה כלי שנותן לך למסוע פנימה. כי כל עוד אני מרגיש שאני ישות נפרדת, אז יש אני ויש אחר, ואז בחלום הזה, הכלי הזה מוביל לתובנה, לראייה, שאין אחר. אני לא חווה שיש אחר, אני חווה שאני רק מדמיין. אחר, אחרים, רבים, עולם. אני פשוט חולם את זה. אני גם חולם את זה בלילה. וכשהתודעה מפסיקה לחלום, אותו אני מפסיק לחלום, אז רק זה שמי שאני באמת, שהוא ממשי, נמצא, נשאר. ואם אדם, התודעה תסתכל פנימה, כולם חווים את זה. הם חווים רק את עצמם, והם מדמיינים, הם מדמיינים, חושבים שיש מישהו אחר מחוצה. גם כל מה שמניע אותם זה המחשבות והרצונות והפחדים. הכל, שרק של עצמם. והתירוץ הוא בגלל מישהו אחר, בגלל משהו אחר. זה רק את עצמו. גם אני רואה שלא רק זה, אם נשאר, נניח תופסים, אומרים, יש גוף ויש עוד חפצים, אנחנו באקווריום סגור. מה זה אקווריום? אקווריום זה אומר, יש מים, יש דגים, ויש משהו שקוף, נראה שהדגים במגע עם הבחוץ, הם סגורים בתוך זה, אין להם שום מגע עם שום דבר. אז גם אפילו נניח יש אחר, אין לי שום מגע עם האחר. איך אני נוגע באחר? כשאני נוגע בו, אני לא נוגע באחר, אני חש את עצמי ואת המחשבות בתוכי. כשאני שומע אותו, אני לא שומע את האחר, אני שומע רעש שנתפס בחוש השמיעה, ואז את תפיסה, ואותו דבר כל חמשת החושים. אין, המחשבה לא יכולה לגעת אפילו בחפץ, אז אין לה שום מגע עם שום חפץ, אז היא כמו דג,
והאקווריום זה חמש תחושים, אז זה הגוף וחמש תחושים, אני אשאר בחמש תחושים, זה הזכוכית, כן?